היום אנחנו נאמר מסכת בבא בתרא דף י"ג, הדף היום... הדף היום הוקדש לידי הארי את הרטמן, לעילוי נשמת נכדה, אפרים יחמן, שנפל בקרבות בעזה בדצמבר. הדף היום הוקדש לידי דוד כהנא, לכבוד פרופסור פול גמברס ודוקטור ג'ודי דושן. אנחנו עכשיו נתחיל את הדף ממש בתחילת הדף. ממשיכים את כל הדינים של דיני חלוקה, איך מחלקים דברים בצורה שתהיה שווה, ועכשיו אנחנו במקרה שיש לנו שתי שדות, כן, מה שדיברנו בסוף השיעור הקודם, בעצם כל מיני דוגמאות של שתי שדות שבנים יורשים, והשאלה איך בדיוק לחלק אותם. האם אפשר כופין על מידת סדום, דווקא דיברנו על דינא דבר מצרא, כן, האם אחד יכול להקפיד, רוצה דווקא אם כבר קנה קרקע עלייה ורוצה את הקרקע הזאת, או אם הוא הבכור ורוצה ששני החלקים יהיו יחד. עכשיו אנחנו מדברים על משהו אחר, ואם יש לכם גמרא רגילה בפניכם, יש בתוך רש"י ציור, כאילו זה ציור של בדיוק המקרה, זה נראה קצת מבלבל, אבל האמת זה מקרה מאוד פשוט. חד גיסא נגרא וחד גיסא נהרא. יש בעצם שדה, בואו נגיד בצורה של ריבוע, ויש בצד אחד נהר ובצד השני יש תעלת מים. אז בעצם שניהם יכולים להשקות כאילו מהשדות האלו, או אוקיי, בדוגמה איפה שכתוב בציור, במזרח יש את הנהר ובצפון יש את התעלת מים. עכשיו מה הבעיה? שאולי הנהר יתייבש, אולי התעלת מים לא יעבוד, אז כדי לחלק את זה שווה בשווה, שלכל אחד יש צד אחד שקרוב לנהר וצד שני שקרוב לניגרה, אז מה עושים? פלגינא לה בקרנא זול. Okay, מה שהכוונה, מחלקים את הכל לאלכסון, כאילו אפשר להגיד באלכסון, אוקיי? Okay? ובמשולשים. אוקיי? Okay, ובעצם כל אחד מקבל, אם נחלק את זה באלכסונים כאלה, אז בעצם לכל אחד יקבל, אוקיי, okay, שם יש רש"ין, הכוונה ראובן, שמעון, אם יש לכם לדוגמה את התמונה שמופיעה אצלי, ובעצם מה שעושים, בגלל שצד מזרחי יש נהר, אז מחלקים את הצד הזה למשולשים, שלכל אחד יש צד שווה ליד הנהר, ולכל אחד יש צד שווה ליד התעלה, ואז שני הצדדים האחרים גם זה כמו לחלק את משהו כמו שמחלקים פאי, נכון? אז כאילו פאי תפוחים, משהו כזה, כן? ואז מחלקים את הכל למשולשים כאלה, וכל אחד מקבל את הדברים בשווה. זה קצת מוזר, כי לכל אחד יש קטעים של שדות שהם לא קשורים, כן, לא סמוכים זה לזה, אבל זה דרך לעשות את זה הכי שווה ביניהם. ולא את הטרקלין. עכשיו המשנה, בחלק הבא במשנה, מדבר על דברים כמו טרקלין ובית מרחץ וכאלה דברים, שבאמת אי אפשר לחלק אותם חצי חצי. אז מה עושים? אז מה שעושים, כאילו אם יש דרך לחלק את זה לחצי חצי, שוב טרקלין זה בעצם חדר, כן? חדר יפה, גדול כזה. אם יש אפשרות לחלק את הטרקלין לשניים, אז מעולה. אם אין דרך, אין בהם כדי לזה וכדי לזה, מה עושים? וכאן אנחנו נכנסים לוויכוח גדול בין רבי יהודה ורב נחמן, שאיתנו בעצם נדון לרוב השיעור היום. רבי יהודה אמר, אי דינא דגוד או אגוד. רבי יהודה אומר משהו שכרגע לא בדיוק מובן. יש דין של גוד או אגוד. מה זה גוד או אגוד? גוד או אגוד זה אומר שאחד יכול, בוא נגיד ש... אני רוצה לחלוק את זה, יש לי שותפות ביני לבינך בטרקלין הזה. עכשיו, הטרקלין לא בר חלוקה, כי זה לא יהיה שווה לשנינו אם נחלק את זה לשניים, אף אחד באמת לא יוכל להשתמש בכל חלק. אז מה נעשה? בוא נגיד, אוקיי, ומדובר עכשיו, אם אנחנו שנינו מסכימים שנחלוק את זה, או שאחד ימכור לשני את החלק שלו או החלק שלה, בסדר. אבל מה אם אני רוצה, או כן, שאני אקבל את הכל, או שאני אקבל את השווי לכל ואת תקבלי הכל, כי לא שווה לי
להשתמש בזה בשותפות, כאילו, מה נעשה אם מתחתנים ביחד, אוקיי? זה לא, לא עוזר לי באמת. אז אם אני רוצה ואת לא רוצה, אני יכולה לחוף אותך ולהגיד, או גוד או אגוד. אוקיי, מה זה גוד, מה זה אגוד? או, את, אני אומרת לך ככה, תחליטי כמה זה שווה, ותשמעי לי את הכל, אוקיי? רק שנייה. כשאני לא אתבלבל, גוד זה שאת בעצם, כן, אני מנסה לזכיר אם זה שאת מוכרת או אני מוכרת, אז רק שנייה אני אבדוק שאני לא אתבלבל כאן. אני או קצת לדמים וכן, כן. אז או שאת תחליטי כמה זה שווה ואת תקני את הכל ממני, או שאני, או שבעצם אני אחליט כמה זה שווה ואני אקנה את הכל ממך. אוקיי? אז זה good או ugly. Good זה שאני אומרת לך, את תקבעי. Okay, good, הכוונה בשורש good זה לקצוץ דמים. אוקיי? את תחליטי כמה זה שווה, ותקני את זה ממני, ואז הכל יהיה לך, ואני אקבל את הכסף. או, אני אחליט, אבל אני בעצם, בגלל שאני זאת שרוצה לחלוק ואת לא, אני יכולה לתת לך את כל האפשרויות, אבל זה לא בדיוק כל האפשרויות, כי אני לא נותנת לך כאן את האפשרות להשאיר את זה איך שזה. אני יכולה לחוף אותך לחלק את זה, אבל אני נותנת לך את היכולת להחליט איך את רוצה. את רוצה לקנות או את רוצה שאני אקנה? Okay? ומי שקונה הוא זה שמחליטה את המחיר. Okay? זה good או ugly. Okay, אנחנו נדבר על זה הרבה היום. אז זה מה שרב יהודה אומר, אם אין מספיק לכל הצדדים, לא חייבים להישאר כל הזמן בטייקו כזה, שאנחנו חוקים משהו שלא בדיוק בר, כן, ואולי אני לא רוצה להיות שותפה שלך, אם אני לא רוצה להמשיך להיות שותפה שלך, וזה לא ראוי לחלוקה, אני יכולה להכריח אותך, למכור לי או לקנות ממני, זה העניין. עכשיו, רב נחמן אמר, דינה דגודו אגוד, מי אני להכריח אותך לעשות משהו שאני לא רוצה לעשות? אני לא יכולה. למרות שאני אתן לך את האופציות ואת תחליטי, אבל עדיין, מה אם את לא רוצה? כן? מה אם את רוצה להישאר שותפות בעניין? אז אני, אין לי כוח להכריח אותך לפי רב נחמן. אז מה שנעשה עכשיו, רב ישאל את רב נחמן שאלה, על פי שיטתו, רב נחמן יענה, נביא שתי קושיות ממקורות תנאים נגד רב יהודה, נפתור אותם. נביא קושי נגד רב נחמן, ננסה לפתור ולא נצליח. זה המבנה. אז קודם השאלה. אמר לרב לרב נחמן, לדידך דה אמר, לי דין דגוד או אגוד, בכור הוא פשוט שניח להם אביהן עבד ובהמה טמאה, כיצד עושים? אם יש בכור פשוט, עכשיו מה הבעיה בבכור פשוט? בחור ואח שלו, זה הכוונה פשוט. הבחור מגיע כשניים. אז אם יש משהו עכשיו, שזה אבא העביר להם עבד ובהמה, בהמה טמאה, עכשיו מה ההבדל? בהמה כשרה, אפשר לשחוט וכן לאכול. אבל בהמה עבד ובהמה טמאה, מה לעשות איתם? כיצד עושים? איך אפשר לחלק את זה באופן שווה, כשיש שני דברים, שני אחים, ו... אחד מהאחים אמור לקבל אבל שני חלקים והשני חלק אחד. ולכן זה לא בר חלוקה בצורה רגילה בעצם. ולכן זה יהיה קצת קשה. כאילו אם זה עבד ובהמה, עכשיו השאלה למה זה כל כך קשה? שאלה טובה. כי בעצם בואו נראה את התשובה ואז נדבר אולי למה אפילו שאל את השאלה. כי זה די פשוט וברור. אמר לה שאני אומר עובד לזה יום אחד ולזה שני ימים. מה זה לא כזה, זה לא כזה קשה. בעצם... כל יומיים, כאילו יומיים, מקבל העבד, אח אחד, הבחור, מקבל את העבד והבהמה. ביום השלישי זה עובר לבן, כן, לבן השני. ואז עוד יומיים, ויום, עוד יומיים, עוד יום. האמת היא, זו חלוקה די ברורה, אז למה בכלל הקשה? ולמה לא הקשה על שני אחים? כאילו, שני אחים זה די קל. יום אחד, יום אחד, יום אחד, יום אחד, כאילו, כל יום הם בחילופים. יש כאלה ש... יש שמסבירים את שאלת רבה
שהוא שאל את זה, כי הוא אומר, זה לא בדיוק חלוקה שהיא שווה. Okay? שווה בכאילו, סליחה, חייב להיות שני שליש ושליש, כאילו, זה מה ששווה. אבל יומיים זה לא אותו דבר כמו היום. כי מי שמקבל יומיים ברצף, מקבל את האפשרות שהוא יוכל ללכת לרחוק וכאילו לעשות עם זה עבודה במקום רחוק. מי שמקבל את זה ליום, מוגבל בעצם, כי יש לו רק יום, ואין לו יומיים ברצף. אז לכן שאל רב את השאלה, אולי זה לא פייר, ורב נחמן אומר, מה פתאום זה פייר? כאילו, זה בסדר. אוקיי? ובכך פתרנו את השאלה הזאת. זה שאלה, זה סוג שונה ממה שנראה עכשיו, כי עכשיו מביאים מקורות תנאים להקשות על הדעות האלו של האמוראים. שוב בואו נסכם, רב יהודה דווקא חושב שיש דין גוד או אגוד, שבעצם אפשר אחד להכריח את השני לקבל את ההצעה או לקנות או למכור, ורב נחמן חושב שלא. אז בואו נתחיל עם הקושיות נגד רב יהודה, שוב שתי קושיות נגד רב יהודה, קושי אחד נגד רב נחמן. מיטיבי. וזה משנה מאוד מאוד מפורסמת, אמרנו את זה כבר כמה פעמים, מי שחציו עבד וחציו בן חורין, עובד את רבו יום אחד ואת עצמו יום אחד, דברי בית הלל. מה אם יש עבד שהוא היה עבד כנעני שהיה שייך לשני שותפים? עכשיו, אחד שחרר והשני לא. עכשיו הוא חצי עבד חצי בן חורין, הגמרא תמיד אוהבת לדבר על המצב הזה, כי זה מצב קצת מוזר, וכן, זה נראה קצת מוזר, לא יודעת כמה פעמים היה קורה כזה דבר, אבל מבחינה הלכתית זה מאוד מעניין. כי מה למדנו על עבד כנעני? עבד כנעני הוא בעצם עושה ברית מילה כשהוא נעשה עבד כנעני, והוא סוג של, כן, יש לו חיוב מצוות, הוא כמו אישה שהוא פטור ממצוות עשה שהזמן גרמה, היה בכל שאר המצוות, וכן דיברנו, סוגיה האחרונה שראינו את זה קצת על הבדלים בין הפטור של אישה והפטור של העבד, אבל לא משנה, לא נדבר על זה עכשיו, אבל, או החיוב במצוות קצת שונה, אבל במבט רחב כאילו זה דומה, ובעצם אחרי, אם משחררים, עכשיו לא אמורים לשחרר עבד כנעני, אבל אם משחררים אותו, הוא הופך ליהודי שלם, כן? כשהוא עבד, הוא יכול רק לישא שפחה. כן, שפחה כנענית. כשהוא בן חורין, הוא יהודי, ויהודי אסור להתחתן עם שפחה. אז מה קורה כאן? הוא בעצם יוצא חצי זה חצי זה, שזה מהווה בעיה בשביל הנישואין שלו, כאילו יכולת להינשא. הרי, כן, בואו נראה את זה עכשיו. אז לבית הלל אין בעיה, הוא פשוט עובד את רבו יום אחד, וביום השני את עצמו יום אחד, הוא חופשי ליום השני. אז כל יומיים, כל יום זה מתחלף, בדיוק כמו האבא והבהמה. זה מה שבית הלל אומרים. בית שמאי אומרים, תיקנתם את רבו ואת עצמו לא תיקנתם. זה מאוד יפה, כאילו שמי שנשאר האדון יכול להעביר אותו יום, כאילו כל יום שני. אבל זה לא עוזר לסטטוס האישי של העבד. לישא שפחה אינו יכול, לישא בת חורין אינו יכול, כאילו. הוא לא יכול לישא שפחה כי יש לו צד שהוא בן חורין. הוא לא יכול לישא בת חורין, יהודייה רגילה, בגלל הצד עבדות שבו. אז בית שמאי אומרים, זה בעיה, אי אפשר להשאיר אותו בסטטוס הזה. ואם תגידו, אוקיי, אז הוא לא יתחתן, מה זה משנה? ייבטל. ועלו לא נברא העולם, אלא לפרייה ורבייה. בית שמאי אומרים, אוקיי, זה לא טוב, כי אדם צריך להתחתן ולהוליד ילדים, ואנחנו מונעים ממנו את האפשרות לעשות את זה. ולכן, לפי בית שמאי, איך הוא יהיה, כן? כי שנאמר לו לטוב רע לשבת יצרה. ולכן, אלא מה עושים? כופין את רבו ועושין אותו בן חורין. בעצם אומרים למי שהוא האדון, אתה חייב לשחרר אותו. אוקיי? ומה עושים? כותבים שטר חצי דמה. העבד בעצם קונה את החופשיות שלו, ומתחייב עם הזמן כשירוויח קצת כסף, יחזיר את הכסף לאדון. Okay, אז מה זה בעצם? זה צד אחד של גוד או אגוד, אבל לא שני הצדדים. כאילו, אין לנו את שתי... Okay, אפילו בואו נמשיך עוד קצת, אחרי שבית שמאי אומרים את זה, חזרו בית הלל להורו כדברי בית שמאי. Okay, בסופו של דבר בית הלל קיבלו את בית שמאי, לכן זה גם אחת הסיבות שזה מחלוקת מאוד מפורסמת, כי בית שמאי משכנעים את בית הלל לקחת את העמדה שלהם,
ולמרות שלא כתוב בלשון המשנה כאן, כאילו רואים בזה, זה משום תיקון עולם. כן, משום תיקון עולם מה עושים? אומרים, כן, זה אומרים לאדון, אתה חייב לשלם, אתה חייב בעצם לשחרר את העבד ולקבל כסף. אז מה רואים כאן? יש גוד או אגוד, אבל רק משום תיקון עולם. כאילו, אם לא היה הבעיה של הסטטוס האישי, לא היו מכריחים. אוקיי? וכאן מכריחים. אבל זה קושי הרב יהודה. כי רב יהודה אומר, תמיד מכריחים. לא צריך תיקון עולם ובעיה בסטטוס האישי כדי להכריח מישהו למכור. אז אומרים, הנה זה קושי לרב יהודה. אבל הגמרא דוחה את הקושי, או מתרצת את הקושי ואומרת לא. שני אחד, אגוד איקה, גוד ליקה. הסיבה שלא השתמשו בגוד או אגוד כאן, בלי התיקון עולם שוב, כאילו בסופו של דבר כן השתמשו בזה. אבל מה הבעיה כאן? אגוד איקה, גוד ליקה. זאת אומרת, יש רק אופציה אחת כאן. הרי מה יצאנו כאן? אם, מה שנגיד עכשיו זה גם התירוץ של הקושי השני נגד רב יהודה, הדין הזה של גוד או אגוד, זה רק אפשר להכריח את הצד השני, שוב, או לקנות או למכור, אם יש אפשרות לעשות את שני הצדדים, שאומרים לו, שוב, מה קורה? אני רוצה לחלק, את לא. אז מה אני אומרת לך? אני אתן לך את כל האופציות, או שתקני או שתמכרי, okay? ורק אם שתי האופציות האלו קיימות, הדין הזה בתוקף. כאן הדין לא בתוקף, למה? רק האדון יכול לשחרר את העבד. העבד לא יכול ללכת, כאילו, למכור את עצמו לאדון השני באופן שלם. למה? כי חצי ממנו כבר בן חורין. החצי הזה כבר הפך ליהודי. יהודי לא יכול להיות עבד כנעני. אז החלק החופשי שלו לא מאפשר לו להימחר להיות עבד באופן שלם. כבר מאוחר מדי לדבר הזה. ולכן, בגלל שאין את שתי האופציות, דין גוד או אגוד לא נכנס לתוקף. Okay? מה שכן אבל, בסופו של דבר, כן אנחנו אומרים שכופין את הרב, אבל זה מסיבה אחרת לגמרי, בגלל בעיית הסטטוס של אותו עבד שהוא לא יוכל להתחתן ולא הוליד ילדים. תשמע, נראה עוד דוגמה ששוב, אין גוד או אגוד, אבל בגלל שיש רק אפשרות אחת כאן ולא שתי האפשרויות, ואתם תראו ישר. שני אחים, אחד עני ואחד עשיר. יש שני אחים שיורשו, okay, הניח להם אביהם מרחץ ובית הבת. Okay, הם נשארו עם בית הבת ומרחץ ורוצים לחלק, כן? ומה הבעיה? אי אפשר בעצם לחלק אותם כי אין שווי לכל דבר בפני עצמו. השען השכר, השכר לאמצע. אם זה משהו שהאבא היה משכיל כל הזמן, אז זה די פשוט ממשיכים להשכיל וחוקים את הכסף באמצע, מעולה. עשה מעצמו, אבל אם האבא השתמש בבית המרחץ להנאה של המשפחה שלו, זה היה בית מרחץ פרטי, אוקיי, או בית הבא פרטי, שלא מזכירים את זה, הרי השיר אומר לעני, רואים עכשיו לעמוד ב', קח לך עבדים וירחצו במרחץ. קח לך זיתים ובואו ועשה בבית הבד. אוקיי, זה לא בדיוק יפה. הוא אומר לו, אוקיי, עכשיו, מי הולך לבתי מרחץ? עשירים. עניים לא הולכים לבית מרחץ וגם לא יכולים. כאילו, אומר לו האח העשיר, יש לך עבדים, אז שילכו וכן יחממו את המים בשבילכם ואתם תלכו לרחוץ במרחץ. בידע שכאילו הוא יודע בוודאות שאין עבדים לאח העני, ובעצם הוא לא יוכל להשתמש בבית מרחץ, כאילו אין לו זמן בחיים לשבת ולהנוח בבית מרחץ, ואין לו עבדים לחמם לו את המים, ובית הבד, כאילו אומר, קח זיתים, הוא בוא ועשה בבית הבד, אין לו זיתים, הוא אני. אז בעצם יוצא, כן, לא בדיוק, כן, בעצם מה שאומרים כאן, אי אפשר להכריח את המצב שדיברנו, גוד או אגוד, נכון? אי אפשר, מה היה אפשר לעשות כאן? העשיר, הכי פשוט, מה העשיר עושה? העשיר קונה את החלק של העני ונותן לו את הכסף. זה הכי פשוט. אבל אומרים שלא מכריחים אותו ולא רוצה לעשות. אז למה? למה? מה, זה לא גוד או אגוד? מה שנראה, ברור, כן, התמנמי, גוד איקה, אגוד ליקה. זאת הסיבה מקודם,
הסיבה שלא עושים גוד או אגוד זה בגלל שאין את שתי האופציות כאן. יש רק צד אחד. רק העשיר יכול לקנות את החלק של העני. אז אני לא יכול לבוא לעשיר ולהגיד תקנה את החלק שלי, תקצוץ דמים ותקנה את החלק שלי. כי העני לא יכול להגיד או שתקנה את החלק שלי או שאני אקנה את החלק שלך. כי אין לעני את הכסף כדי לקנות את החלק השני. ולכן בגלל ששניהם לא אופציה, אז אי אפשר להכריע. Okay. ולכן העשיר יכול להגיד, נשאר כשותפים למרות שאני לא מקבל שום דבר מזה. אוקיי, okay. אז מה שעשינו אחרי, שוב, הבאנו את שתי האופציות, רב נחמן ורב יהודה, האם אומרים גודו אגו כפי רב יהודה, האם לא אומרים גודו אגו רב נחמן, רב שאל שאלה לגבי בחור ופשוט, כאילו איך מחלקים לפי רב נחמן, רב נחמן ענה, יומיים יום, יומיים יום, יומיים יום, זה לא קושי, שתי קושיות נגד רב יהודה, משני מקורות שראינו שלא השתמשו, או השתמשו בגודו אגו, אבל רק בגלל, או השתמשו בצד אחד, רק בגלל שהיה תיקון עולם, או במקרה הזה לא משתמשים בזה בכלל, בשני המקרים אמרנו בפשטות, זה בגלל שיש רק צד אחד. רק צד אחד יכול לקנות, ולא הצד השני, ולכן זה, הדין לא נכנס לתוקף. עכשיו נביא את הקושי נגד רב נחמן, תשמע. קושי אילו יחלק, ושמו עליו חוקים, אם יש אפשרות לחלק את זה, בואו נגיד, יש לי תחקלין, ואם הייתי מחלק את זה לשניים, זה חדר כל כך גדול, שאפשר לכל צד תחקלין. אז בסדר, חוקים. אבל אם לאו, מה עושים? מעלים אותו בדמים. מה זה מעלים אותו בדמים? אותו דבר כמו גוד או אגוד. אוקיי? בעצם, הופכים את זה לשווי כספי, מחליטים כמה זה שווה, וצד אחד קונה את זה מהצד השני. אז זה גוד או אגוד. אז הנה רואים שבמקור תנאי אומרים בדיוק מה שרב יהודה אומר, ולא מה שרב נחמן אמר שאין דין גוד או אגוד, אז איך אנחנו עושים, איך אנחנו אומרים את זה? אז הגמרא עונה, ואנחנו נדחה את התשובה הזאת עוד מעט, אבל כרגע עונה שתנאי. זה מחלוקת תנאים ולכן אי אפשר להקשות, ואנחנו ראינו את זה המון המון פעמים, כשמביאים מקור תנאי נגד המורה ואומרים המקור הזה לא מסתדר עם דעתך, אחת מהאפשרויות זה להגיד, יש לי מקור תנאי אחר, אני מסתמך על תנא אחר, ולכן אל תקשה עליי ממקור זה, המקור הזה הולך לפי שיטה מסוימת, אני דוגלת בשיטה אחרת של התנאים. אז בואו נראה. איך אנחנו יכולים להוכיח שיש מחלוקת תנאים, זה מה שננסה בהתחלה, בסוף אנחנו נדחה ונגיד, זו לא המחלוקת כאן. כן, אבל אנחנו ננסה להגיד שיש מחלוקת בין תנא קמא ורשב"א כאן בדיוק בנושא האם אומרים גוד או אגוד או לא. דתניא, תול אתה שיעור ואני פחות. אוקיי, תסתכלו ברש"י לשנייה כדי להבין במה מדובר, הוא נותן את הרקע, תול אתה שיעור ואני פחות, כגון חציל שאין בה שמונה אמות. למדנו אם יש שמונה אמות, כן, שמונה על ארבע, אז מחלקים את זה לחצי, כל אחד מקבל ארבע על ארבע. אבל כאן זה פחות מ-800, ואז זה לא ראוי לחלוקה, זה, שזה בדיוק ככה המקרה שאנחנו מחפשים. ואמר זה, אוקיי, מה זה תול אתה שיעור ואני פחות? אז אני אומרת לך, אני מאוד רוצה לחלק את זה, כל כך שאני מוכנה לקבל פחות מ-4 על 4, את תתלי 4 על 4, ואז יהיה לך משהו ראוי. ואני אקח את הקטן, אני אקח מה שנשאר. אוקיי? ואין לי בעיה, כי אני מדיפה את זה מאשר להיות שותפה בחצי. אז אם זה המקרה, שומעים לו. לפי תנא קמא, אפשר. אני יכולה להגיד לך, כן? כי בסופו של דבר, אני זאת שמפסידה. את מרוויחה. רבן שמעון גמליאל אומר, אין שומעים לו. רבן שמעון גמליאל לא מאפשר את החלוקה בצורה שכזו. אז אנחנו, מה שקשה כאן זה להבין למה לא. הרי אני מוכנה לקבל את ההפסד, ואת מקבלת משהו שבר חלוקה, כי את מקבלת 4 על 4. אז לכן שואלים היחידן. עוד לא הראינו את הקבלה למחלוקת שלנו. אילם הקדיטני, אם זה לפי הפשט, הרי מה הייתה מדי רשב"ג? זה לא מובן. כאילו, למה שאין שומעים לו? מה רע בזה? הרי אני הסכמתי לקבל פחות, ואת קיבלת 4 על 4, אז מעולה. ולכן אומרים כנראה חסר משהו ומציעים שהמחלוקת זה גוד או אגוד ובואו נראה. אין עליו חיסורי מחסרי והכי קטן.
אם אומרים טול אתה שיעור ואני פחות שומעים לו, ועל זה כולם מסכימים. אבל מוסיפים מילים שלגמרי לא היו כאן, וגודו אגוד נמי שומעים לו. ובנוסף יש אופציה שנייה, מה האופציה השנייה לחלק את משהו שלא רואה לחלוקה, בדיוק מה שדיברנו, גודו אגוד. אז תנקמה אומרים, אם אני אגיד, או שתקני את הכל, כן, תקצץ דמים ותקני את הכל, או שאני אקצץ דמים ואני אקנה את הכל ממך, אז שומעים לו. ואז כשרשב"ג בא וחולק, דווקא חורקים על הנקודה האחרונה. כי זה סגנון קצת קשה, כי אנחנו מכניסים משהו שלם כאן שלא היה כאן מקודם. אבל שוב, כשיש לנו משהו שלא, כאן יש ברייתא, שלא מובנת, כי למה שרשב"ג יחלוק, אז כנראה, כן, צריכים להמציא שחסר משהו, מה יכול להיות חסר? הנושא שלנו גודו אגוד, ואז את רשב"ג למימר, אין שומעים לו, כאילו אין דין גודו אגוד, אני לא יכולה להכריח אותך לקנות את הכל או למכור את הכל. וזה בדיוק נקודת המחלוקת, ואז רב נחם בעצם יכול לענות, אל תביאו מקור את האיש שחולק עליו, כי הנה, אני מסתמך על שיטת רשב"ג. ורבי יהודה ברור שמסתמך על שיטת תנקמה, שאפשר להגיד גודו אגוד. אבל הגמרא דוחה את ההבנה הזאת בברייתא? לא. לעולם כדקתני, באמת גודו אגוד אין מקומה כאן בברייתא, okay? ואם כן, זה לא קשור בכלל, זה לא אומר לנו שום דבר על גודו אגוד, ואם כן, איפה אנחנו? נשארים עם קושי נגד רב נחמן. כי בעצם אנחנו לא מבינים איך רב נחמן הלך נגד ברייתא מפורשת, שזה הברייתא הקודמת שקראנו, שכל שאילו יחלק ושמו עליו, חוקים ואם לאו מעלינו אותו בדמים, שזה גודו אגוד, ונשארים עם קושי. אבל בואו פשוט כדי להבין, אם כן, אז איך נסביר את שיטת רשב"ג, שזה מה שלא הבנו בהתחלה. ודכא אמרת מאי תמא דרנשים בן גמליאל, משום דאמר לי. אני אסביר למה לפי רנשים בן גמליאל, אם אני אומרת לך, קחי 4 על 4 ואני אקח 3 על 4, כן? בוא נגיד שזה 7, כן? אז למה זה בעייתי? הרי אני מסכימה לקבל פחות ואת קיבלת משהו בר חלוקה. כי מה שלא דיברנו, את בסופו של דבר מקבלת יותר. אם אני גובה ממך כסף על זה, אז אי בדמי, אם אני גובה כסף, אני אומרת לך, אני אקח 3, את קחי 4 ותפצי אותי על החצי אמה, נכון? כאילו כדי שזה יהיה חצי חצי, כאילו תקבלי משהו שימושי, אבל תני לי את הכסף כי קיבלתי יותר, אז את יכולה להגיד, לדמי למיתן לך, אני לא יכולה להכריח אותך כי אולי אין לך כסף, אולי את לא רוצה להוציא את הכסף הזה. אז כאילו, יהיו לנו שתי אופציות, או שאני עשיתי את זה בחינם וקחי את זה בחינם, או שאני מחייבת אותך. אם אני מחייבת אותך, מי אומר שאני יכולה לעשות? יכולה להגיד, אין לי את הכסף. כשעושים גוד או אגוד שוב, תמיד יש שתי אפשריות, אם אין לך את הכסף, את יכולה בעצם למכור לי, זה בסדר. במקרה הזה, שוב, זה רק צד אחד, נכון? ואי אפשר. ובמתנה, אם אני בעצם אומרת, קחי את הארבע, אני לא חייב אותך. אז מה רע בזה? יש משהו רע בזה. כי אם זה במתנה, לא ניחא לי. את יכולה להגיד, לא נוח לי לקבל יותר, כן? אפשר לתאר את הסיטואציה. אני אומרת לך, קחי יותר. עכשיו, לא נוח לך לקחת יותר. ודכתיב, שונא מתנות יחיה. ויש כזה דבר שכן, את לא רוצה, שאת בעצם צריכה לעשות טובה בשבילי באיזשהו, כן, שעה עתידית. כאילו, אני אזכיר לך את זה. מה, לא זוכרת שפעם את קיבלת יותר, עכשיו צריכה לתת לי. משהו כזה. ושונא מתנות יחיה לכל מיני סיבות, כאילו זה לא טוב לקחת משהו בלי לשלם. אז אם זה שתשלמי, אני לא רוצה לשלם, יכול להיות. ואם זה מתנה, אולי אני לא רוצה לקבל מתנה. וזאת הסיבה שרשב"ג אומר, למרות שאת מקבלת משהו טוב יותר, עדיין אני לא יכולה להכריח אותך, כי או שזה יחייב אותך לשלם, שאת לא רוצה, או שזה יחייב אותך לקבל מתנה ממני, ואת לא רוצה את זה על הראש שלך. ולכן הסברנו את המחלוקת רשב"ג ותנא קמא, זה לא קשור לגודו אגוד, זה לא מקרה של גודו אגוד. ולכן שוב, אין לנו דרך להסביר איך רב נחמן יטפל בברייתא שהבאנו, כי הוא לא יכול עכשיו לטעון שזה מחלוקת תנאים ואני דוגל בשיטת רשב"ג, כי זו לא השיטה שלו. אמר לי אביי לרב יוסף,
הדרב יהודה דשמואל. נקודה הבאה. אביי מנסה להגיד לרב יוסף שמה שרב יהודה אמר זה גם דעת שמואל. ואיך אנחנו יודעים את זה? בואו נראה. דצנה, למרות שנדחה את זה, אבל כרגע, כך הוא אומר וזה הגיוני, כי רב יהודה היה תמים ופק של שמואל, אז לא מפתיע. הוא אומר דצנה, כתוב במשנה שכבר למדנו, כתבי הקודש, אף על פי ששניהם רוצים, לא יחלוקו. כן, יש כתבי קודש, נכון? זה אחד מהדברים שלא ראוי לחלוקה בשום פנים ואופן, כי זה לא מכבד את הכתבי קודש. כן, לחלק ספר תורה לשניים, אי אפשר. ואמר שמואל, לא שנו אלא בקרך אחד. אבל שמואל אמר, זה רק אם מדובר בקרך אחד, כלומר, ספר תורה, או ספר נביאים, או ספר כתובים, אבל בשני כריכות חוקים, אם יש לי ספר תורה עם ספר נביאים, אז אפשר לחלק את זה לתורה ונביאים. עכשיו, תורה ונביאים זה מקרה שהם לא בדיוק שווים. ספר תורה וספר נביאים זה שווי אחר. אז עכשיו, איסא כדעתך, כן? איך חוקים שתי כריכות אם כן? את תקבלי יותר ואני פחות, או ההפך. אז איסא כדעתך, לית דינא דגודו אגוד, מאיריה בקרך אחד, אפילו בשני כרכים נמי. אם אין את הדין של גודו אגוד, אז גם שני כרכים אני לא אוכל להכריח אותך לחלק את זה לשניים, כי אולי תגידי, כן, את לא רוצה את החלק הגדול יותר, כן, ואת לא, כן, אם אני יכולה להכריח אותך לעשות גודו אגוד, מה היינו עושים? אני יכולה להגיד, קחי את הספר הזה, אולי זה שווה יותר, אז תני לי את ההפרש או משהו כזה, כן, תהיינו יכולים. אבל, או הפוך, כן, אני יכולה להגיד, את תקחי את הספר היותר או הספר הפחות ונחלק בכספים. אבל, כן, ומכאן יש משהו בשני כריכות חוקים. עכשיו, מה שהם עושים זה קפיצה קצת. לא דיברנו, כל הדין של גודו אגוד זה במקרה שאחד רוצה לחלק והשני לא. אז כרגע מבינים, זה ששמואל אומר, שבשתי כריכות חוקים חושבים, ועוד שנייה נגיד זה לא מה שזה, חושבים שהכוונה אני יכולה להכריח אותך לחלק את זה לשניים. ואז ברור שיש דין גודו אגוד כי הם לא שווים שני הספרים. אני מניחה שהספר תורה שווה יותר מספר נביאים, ולכן בעצם, כן, אם זה ספר כמו שבימינו, אם זה ספר תורה, אז בעצם אני, כן, אפשר לה, אם אחד זה ספר תורה, אחד זה ספר נביאים, נחלק את זה לשניים, ואחד יכול, כן, להגיד לשני, ו... כן, קחי את היקר יותר ותני לי את הכסף, קחי את הפחות יותר ותני לי את... כן, אני אתן לך את הכסף. אז, אם כן, מה רואים? שיש דין גוד או אגוד, שזה מה ששמואל אומר, ואם כן, מה שרב יהודה אומר, זה גם דעת שמואל. כן, אז איסא כדעתך, לילי דין גוד או אגוד, אני אקריא את זה שוב. אם חושבים שאין את הדין הזה, אי אפשר להכריח, אז למה אומרים רק בקרך אחד אי אפשר? אפילו בשני כרכים נמי אי אפשר. כי אם אי אפשר להכריח את הצד השני, אז לא יכולים להכריח אחד או השני לחלק. אבל תרגם הרב שלמן בששניהם רוצים. רב שלמן הסביר שכשמדובר על ספר תורה וכתבי קודש, ואם אפשר לחלק, אי אפשר לחלק בכל זה, אנחנו מדברים על מצב ששניהם רוצים, ומה המשנה מלמדת, אפילו אם שנינו רצים, אי אפשר לחלק כרך אחד לשני כרכים, כי זה לא מכבד את הספרי קודש. זה לא קשור בכלל האם צד אחד יכול להכריח את השני, ואז בכלל לא קשור לדין גודו אגוד. כי גודו אגוד זה רק במקרה שאני רוצה לחלק ואת לא. ואז האם אני יכולה להכריח אותה. אבל המקרה הזה עם כתבי הקודש ועל מה שדיבר שמואל זה בכלל לא קשור. זה מקרה ששניהם רוצים. אם שניהם רוצים ברור שאפשר לחלק. רק מה שאי אפשר זה אם אין כבוד לספרי תורה, אבל בשני כריכות אפשר. אז נחלק את זה שווה בשווה, כי את תקבלי תורה, אני את הכתובים, ואת תפצי אותי, כי שנינו הסכמנו. אבל זה לא דין גוד או אגוד, אם כן, מה שהבעי אמר לרב יוסף, שמה שרב יהודה אמר, זה כמו שמואל, זה לא נכון, כי שמואל לא דיבר על זה בכלל. נחזור לזה עוד קצת. אמר הממר, הלכתה אי דין את גוד או אגוד. עכשיו יש לנו פסיקת הלכה, הממר פוסל כרב יהודה. אמר לרבה של הממר, הדה רב נחמן מאי, מה עשית עם שיטת רב נחמן? זה קצת מוזר, כי הרבה פעמים דוגלים בשיטה אחת ולא בשנייה. אז, אבל רבה שאומר להמר, מה? פשוט תשארת רב נחמן שלא מסכים? אמר לי, לא שמיע לי, כלומר, לא סבירה לי. פשוט אומר, לא שמעתי את זה, לא שמעתי זה אומר בעצם. אני לא קיבלתי את זה במסורת, או אני לא סובר כך.
כן, זה מה שהוא אומר, לא מסכים איתו. ואז מקשים, ולא. אבל בואו נראה, הרבן בר חנינא ורבי דימי בר חנינא, כנראה שני אחים, שבק להו אבוה, כן, ברור שזה שני אחים, כן, גם מהשם שלהם וגם מהסיפור, שבק להו אבוה תרתי אמתה, הוא השאיר לבנים שתי אמות, חד היד האפיו בשולי, וחד היד הפלחה ונבלה, אוקיי? כל אחד ידעה לעשות דבר אחד, כן, להפות ולבשר, השנייה ידעה, כן, לתפור. אז עכשיו יש לנו שתי אמות, צריכים לחלק את זה עם שני אחים, אבל הבעיה ששני אחים בעצם צריכים גם אוכל וגם בגדים, אז זה לא יעזור להם לקבל אחד מהם, אז בואו נראה. עתו לקמי דרבה, ואמרו לו, עכשיו, הכי טוב זה מה לעשות, יחלקו את זה, אחד יקבל אחד, אחד יקבל את השנייה, ואם אחד שווה יותר, אני לא יודעת מה שווה יותר, אפשר להתפקח על זה, האם זה זאתי שיודעת לבשל, או זאתי שיודעת להרוג, אז, כן, מחלקים ועושים גוד או אגוד בעצם, כן? אז, מה, באו לפני רבה ואמר, ליטינא דגוד או אגוד, אחד לא יכול להכריח את השני, הם חייבים להשתמש בשתי אמות בשותפות, אם הם לא רוצים לחלק, אם רוצים לחלק והוא ייקח את זה, הוא ייקח את אותה, בסדר גמור, אבל אם הם לא רוצים, אחד לא יכול להכריח את השני, לקחת אחד ולתת את השווי, כן, לשני. אז, מה אומרים? הנה, אין דין גודו אגוד, אז איך אתה המאמר פוסק שיש דין גודו אגוד, כשרואים שרבה לא פסק ככה? שני הטעם, דלמר מבעי להתחוויו, למר מבעי להתחוויו. כי כאמר לשקול עד חדה, ואן החדה, לאו גודו אגודו. עכשיו אומרים רגע, גודו אגוד זה לא עובד כשמחלקים אחד אחד. במקרה שכל אחד צריך את שתיהן. גודו אגוד זה מקרה של all or nothing. כאילו, הכל או כלום, בעצם. או תקנה את הכל, או תמכור את הכל. כאן, ואפילו זה יכול לעבוד, אם יש שני דברים שבעצם מספיק לכולם. כאן, שני אחים, כל אחד צריך מישהי לבשל ומישהי להרוג. אז, אם כן, יש רק דין גוד או אגוד אם אחד יקבל את הכל, והשני את כל הכסף, או השני יקבל, כן, או הפוך. אז נכנס לתוקף דין גוד או אגוד. אבל כשמחלקים את זה חצי חצי, ואף אחד לא מקבל את מה שרוצים, אין דין גוד או אגוד נכנס לתוקף. אוקיי? זה משהו שלא ידענו עד עכשיו. אבל עכשיו מסבירים לנו שזה רק עובד כשאחד מקבל הכל והשני את כל הכסף. אוקיי? במידה והם צריכים את שניהם. שזה המקרה כאן וזאת הסיבה. עכשיו מקשים שוב מהכתבי קודש, כי אומרים, רגע, בחילומציה, אוקיי, או שקוראים את זה או שלא, בחילומציה למאמר החימה, אי אפשר להגיד כך, אבל בהכתבי הקודש, תתחוויינו מבעלה, כל אחד צריך גם ספר תורה וגם ספר נביאים, ומה כתוב? כן, ואמר שמואל לא שנו אלא בכרך אחד, בשני כריכות חוקים. עכשיו, כרגע מבינים, שני כריכות חוקים, אחד יכול להכריח את השני, ולפצות, שזה דין גוד או אגוד, אבל אנחנו כבר יודעים, כמו ש... קראנו מקודם, התרגם הרב שלמן בשרצו, זה רק אם הם רצו, זה לא דין גוד או אגוד, כי, okay, אז כבר למדנו עכשיו שני דברים לגבי גוד או אגוד, זה רק כשאחד מנסה להכריח את השני, אם שניהם מסכימים, אז אפשר לעשות מה שרוצים, כאילו, זה לא נכנס לגוד או אגוד, שניהם יסכימו למה שרוצים לחלק. כאן אנחנו רק מדברים כשאחד מנסה להכריח את השני, והדבר השני, שזה כששניהם צריכים את שניהם, אז זה רק כשאחד מקבל הכל והשני מקבל את כל הכסף, ולא כשמחלקים את זה לחצי כמו שתי האמות. עכשיו אנחנו עוברים נושאים, אם כבר דיברנו על כתבי הקודש, סיימנו עכשיו עם גוד או אגוד, ועכשיו מתחילים, אוקיי, ואנחנו נגיע לסוגיה מאוד מפורסמת מחר, מי כתב איזה ספרי נביאים וכאלה וכל מיני דברים, זה דף מאוד מפורסם בבבת רגודה, ונגיע לזה מחר. תנו רבנה, מדביק אדם תורה נביאים וכתובים כאחד דברי רבי מאיר. זה בסדר, okay? להדביק ספר, שיש ספר ששם יש תורה נביאים וכתובים ביחד, הם מדברים ברור על קלף, לא כמו ספרים שלנו. רבי יהודה אומר תורה בפני עצמם, נביאים בפני עצמם, כתובים בפני עצמם. אנחנו לא רוצים שאנשים יבלבלו בין, כאילו יש גם קדושה אחרת ויחשבו שזה ספר אחד שלם, וזה לא, יש שלושה ספרים, וזה, ולכן צריכים לחלק. דעה שלישית, חכמים אומרים, כל אחד ואחד בפני עצמו.
לא רק זה, גם ספר ישעיהו לבד, ספר שמואל לבד. כאילו אי אפשר שלא נחשוב שהכל זה ספר אחד, כל ספר בתנ״ך זה בנפרד. אי אפשר לכתוב את זה יחד ברצף. אוקיי, אז יש לנו שלוש גישות לגבי האם אפשר לשים הכל ביחד, אם אפשר לחלק רק לפי ספרים, או אם בתוך ספר, כאילו כל ספר בנפרד. ואמר רב יהודה, מעשה בביתוס בן זונין, שהיו לו שמונה נביאים מדובקים כאחד, על פי רבי אלעזר בן עזריה. Okay, הוא שם כל שמונת הנביאים, כי יש שמונה נביאים, ונביאים, כן, ראשונים ואחרונים, כל אחד ארבע, כן, 13 זה נחשב כאחד, והוא שם את הכל ביחד. ויש אומרים, לא היו לו אלא אחד ואחד בפני עצמו. כאילו, יש כאלה שאומרים דווקא הפוך, שכל ספר נביאים, כאילו, כל נביא הוא נביא, הוא כתב בנפרד ולא כספר אחד שלם, אז יש ויכוח. אמר רבי, מעשה והביאו לפנינו תורה נביאים וכתובים מדובקים כאחד והכשרנו. כרבי, מביאים את רבי כדי לחזק את רבי מאיר, שדווקא היה אפשר לשים את הכל דבוק ביחד, בין חומש לחומש, וכאן מגיעים לאורחות כתיבת ספר תורה וספרי נביאים, בין חומש לחומש לתורה ארבעה שיטים, בין כל חומש משאירים ארבע שורות, ובין כל נביא לנביא ובנביא של 12 שלושה שיטים, כגם בין כל ספר של 13 וגם בין הספרי נביאים, משאירים רק שלוש שורות, ומסיים למטה ומתחיל מלמעלה. רובם חושבים שזה רק ספרי נביאים, שאם הספר הסתיים למטה ואין שלוש שורות, אם נגיע, כאילו, בוא נגיד יש שורה אחת שנשארה, אפשר להתחיל כבר מלמעלה, לא צריך להשאיר עוד שתי שורות למעלה שם, אפשר להתחיל מלמעלה את הספר החדש. תנו רבנן, הרוצה לדבק תורה נביאים וכתובים כאחד מדבק, אפשר לשים תורה ואז נביאים ואז כתובים בספר אחד, ואז לא גוללים את זה כמו ספר תורה, זה יותר כספר מגילה. אם זה ספר מגילה, תחשבו טוב ובזה נסיים, עושה בראשו כדי לגול עמוד, בהתחלה, אם זה מגילה, יש רק קצת בהתחלה. צריך להשאיר קצת רווח, לפני שמתחילים כאילו המרג'נס האלו, נכון? עד כדי שלגלול את זה סביב המקל, כן? ששמים את זה, סביב העמוד. ובסופו כדי לגול הקט. עכשיו בסוף זה כבר יעבה, וצריך שיהיה רווח של משהו, כדי שמה שישאר בסוף מבחוץ יהיה ריק. אז צריך להשאיר הרבה רווח בסוף כדי להגיע לכל הכיף המגילה. הוא מסיים מלמטה, הוא מתחיל מלמעלה, ואוקיי, נשאיר את ההמשך של הברייתא למחר. ונגיע לכל מיני דינים של איך כותבים ספרי תורה, נביאים, מה ההבדלים וסדר. דברים מעניינים, במיוחד בסוף יורי סתם, אבל בכלל זה מעניין. אוקיי, אז מה עשינו היום? בעיקר דנו במחלוקת בין רבי יהודה ו... רב נחמן לגבי גוד או אגוד, הבאנו כמה קושיות נגד רב יהודה, קושי אחד נגד רב נחמן שדווקא לא הצלחנו לפתור, ואז דיברנו על הפסיקה, והאם באמת זה הפסיקה, מה לגבי זה, ערכנו השוואות בין מקרים, והראינו מתי גוד או אגוד נכנס לתוקף, מתי זה לא נכנס לתוקף. Okay? ואז סיימנו עם כתיבת ספרי תורה, שנחזור לעניין עם האל המלכה, נאחל לכולם יום טוב.